שלום לכולם. הרבה שאלו אותי לגבי הקורונה, האם להאמין לכל הקונספירציות שמספרים שזה לא בדיוק אמיתי, כמו שאומר הרב אמנון יצחק, והאם להתחסן או לא להתחסן. וזאת שאלה מאוד משמעותית שהרבה חיים תלויים בה. לצערי פגשתי אנשים שנפטרו מהקורונה, והשאלה האם להתחסן או לא היא שאלה הלכתית. אז פתחתי שולחן ערוך ובדקתי והסתכלתי, והתשובה אני חושב היא מאוד ברורה. גם התייעצתי עם חבריי הרבנים, וכל הרבנים, אולי חוץ מאחד או שניים, אבל כל הרבנים, הפוסקים הגדולים, הכבדים, האחרים ביותר, אומרים שהקורונה זאת מגפה שצריך להיזהר ממנה. ברוך השם שמספר האנשים שמתו מהקורונה הוא לא כמו שהיה במגפות של פעם. כל אחד הוא חשוב. אבל זה לא כמו במגפות של פעם, ששם היו עשרות מיליונים מתים, והיו, לא עלינו, מעבירים גופות במסעיות. השם ירחם. אנחנו במצב הרבה יותר טוב, בזכות רופאים שמוסרים נפש. אני מכיר כמה רופאים ומכיר אחיות. המון שאלות שמעתי מרופאים ואחיות במהלך החודשים האחרונים, שאנשים פשוט מסכנים את החיים שלהם. מסכנים את החיים שלהם בשביל לרפות אנשים אחרים. פשוט נופלים מהרגליים מרוב עבודה בשביל להציל חיים. ואני רוצה לומר משהו בשוליים. צריך לדעת, לדבר עליהם שרה, זה לשון הרע חמור. לשון הרע תמיד הוא חמור. כל לשון הרע על בן אדם הוא חמור, אבל לשון הרע על רופאים ואחיות, להגיד שהם חלק מזה קונספירציה, זה פשוט עוול, עוול שאין כדוגמתו. אנחנו צריכים להודות להם ולהוקיר להם טובה, גם להם, גם אלה שמפתחים את החיסונים. צריך להגיד תודה רבה. וצריך להגיד לכל אלה שמפיצים את הלשון הרע, תשתקו. זה אסור מה שאתם עושים. זה הוצאת לשון הרע, הוצאת שם רע, בצורה חמורה ביותר. אני בדקתי את הדברים האלה, לא פעם ולא פעמיים, זה דיני נפשות. אני אומר לכם חד וחלק, זה פשוט איסור לדבר לשון הרע על האנשים האלה, ומצווה להישמר ומצווה להתחסן. תודה. יהיה לכם רפואה שלמה מן השמיים.